בעצם קובע את מה? המיקום של הצבע מלמד אותי על השורה שבה אני צריך לרכז את הצבע הזה. זה אומר, בשורה מספר 0 במטריצה, אני רוצה לשים את כל המלבנים שצבעם אדום. בסדר? ולכן, בשורה הראשונה יהיו לי כל האדום. המטריצה הזאת נקראת Matrix Labels. וזאת המטריצה. עכשיו זו שורה מספר 0, 1, 2. האפס הזה והאפס הזה קשורים אחד בשני. אם אתה רוצה לדעת איזה צבע צריך לשים בשורה I, אתה צריך ללכת לתא I במערך הצבעים. בסדר? איזה מבחן זה פשוט? זה מה ש... שורה אתמול 2012? זה התחילה של אתמול שדיברנו עליה. זה 14 לנובמבר 14, 11, 12. טוב. טוב. כמובן גודל המטריצה, מספר השורות במטריצה חייב להיות כגודל המערך הזה, נכון? לכל צבע יש שורה מתאימה. ויש משתנה שנקרא Max Row Counter, בעצם הוא מספר העמודות. בסדר? כמה עמודות יש במטריצה, זה משהו שהוא פתוח. יש לנו Initial Row Counter, עמודות מכילות איברים שמצביעים לאובייקטים מסוג לבל. זה אומר לא כל השורה מלאה בצבעים, בסדר? עד נקודה מסוימת, שהנקודה הזאת נקראת Initial Row Counter. ושאר התאים ריקים כמובן. אוקיי, מה המטרה? כמו שאמרתי, סליחה? איפה אתה רואה את זה? שורה שלישית? שישית. בולט שלישי. מבנה מטריצה מטריקס קונטרול, לדעתי זה מטריקס לייבלס. זה לדעתי טוב. אוקיי. אוקיי, אז מה שרוצים לעשות זה לרכז את כל הצבעים מסוג מסוים בשורה המתאימה לו. אז המטרה היא לארגן את כל הפקדים בסדר הבא. כל הלייבלס בעלי צבע רקע, נעזוב את הלבנים. ובשורה I נוקמו כל הלייבלס בצבע I, בסדר? ומה העניין ללבנים? הלבנים לא נכללים בסידור, בסדר? הלבנים לא זזים ממקומם, אלא הם נשארים באותה שורה. זה אומר, אם תסתכלו על השורה הראשונה כאן, אנחנו צריכים לרכז בשורה הראשונה את כל האדומים, נכון? כי עיקרון הלבנים אמורים לזוז לשורה של הלבנים, נכון? אבל אין שורה של לבנים. הלבנים נשארים באותה שורה שלהם. זה אומר, בשורה הראשונה בהתחלה תראו מלא אדום, אחר כך כמה לבנים. בשורה השנייה תראו מלא ירוק, אחרי זה נשארים הלבנים. ולכן את הלבנים אנחנו לא מזיזים בין השורות, אלא מזיזים בתוך השורות. בסדר? עכשיו, מה הרעיון ולמה צריך n+1, שתי n+1 חוטים? אז קודם כל חוט מתלבש על שורה, בסדר? אז ניקח חוט אחד שיסדר לנו את האדום, ניקח חוט אחר שיסדר את הירוק, ועוד חוט אחד שיסדר את הכחול. בעיקרון יש לי כאן n חוטים. עכשיו איך הם יעבדו? הם יעבדו במקביל. שימו לב, n חוטים יוצאים לדרך, וכל אחד הולך לחפש את הצבע הבא שלו. אז החוט הראשון הולך למצוא לנו
איפה האדום הראשון נמצא? מן הסתם מה הוא יעשה? הוא ירוץ על כל המטריצה. החוט השני ירוץ על כל המטריצה ויחפש לנו את הירוק הבא. ברגע שהוא מצא, מה צריך לעשות? צריך לעשות החלפה, נכון? התפקיד של החוט זה לא להחליף, אלא רק למצוא. ולכן, החוט הראשון, מה צריך להגיד לי? מצאתי אדום כאן. זה אדום נניח. אז מה הוא צריך להגיד לי? מצאתי אדום בשורה 2, עמודה 2, נכון? איך הוא ייתן לי את התשובה הזאת? זה שני מספרים. זה אומר, לכל חוט צריך שני משתנים שיחזיקו את התשובה שלו. בשביל זה אנחנו צריכים שני מערכים. מערך אחד ומערך שני. במערך הראשון, נדמה לי שהוא קרא לזה raw index משהו, ולשני הוא קרא column index. כן, אוקיי, משהו בסגנון. מה התפקיד שלהם? תקשיבו, תא מספר 0 כאן ותא מספר 0 כאן, שני המספרים האלה משויכים למי? לתא מספר 0 כאן. זה אומר, שני התאים האלה והשורה הראשונה והתא הראשון במערך הצבעים, כולם שייכים לאותו דבר. מה בעצם קורה? החוט הראשון, בסדר? יודע שהוא רוצה לסדר את הצבע של מי? של שורה מספר 0. איך הוא יודע איזה צבע הוא צריך לחפש? איפה הוא מסתכל? בתא מספר 0 כאן. הוא רואה אדום, אז הוא מתחיל לרוץ, לחפש, מצא אדום. איך הוא נותן לי את התשובה? מה הוא אומר לי? מצאתי לך אדום בשורה מספר 2 בעמודה 2. זה אומר, שני התאים האלה הם תשובתו של החוט שחיפש בעצם צבע עבור שורה מספר 0. שני המספרים שיהיו כתובים כאן הם בעצם התשובה של החוט השני, בסדר? רגע, כל חוט הוא סורק את כל המטריצה? ודאי. למה? כי תסתכל כאן בטבלה הזאת, בסדר, זה... יכול להיות אדום בכל מקום. לא, בסדר, פשוט... לא. הוא מצא אדום, מה הוא עושה? הוא ננעל, שולח סיגנל לחוט ה-N+1, נכון? הרי הם N. ל-N+1 הוא שולח לו סיגנל, הוא אומר לו סיימתי. בסדר? והשני שולח לו סיגנל, הוא אומר לו סיימתי. החוט מספר N+1 צריך לחכות N פעמים כדי שכולם יסיימו. ברגע שכולם יסיימו, מה החוט ה-N+1 צריך לראות? שיש לו כאן אין תשובות. נכון? עכשיו מה הוא צריך לעשות? הוא רץ על כל תשובה ומחליף אותה. עכשיו מה הוא יודע? הוא יודע בגלל שזה תא מספר 0, אז הוא צריך ללכת לתא 2-2 ולשים אותו באיזה שורה? שורה מספר 0. השאלה שנשאלת כאן, באיזה מקום בשורה מספר 0, נכון? בשביל זה יש לנו מערך נוסף שנקרא left boundary. מה left boundary אומר? שכל פעם כשאתה מכניס את left boundary אומר, החוט שממלא את השורה המסוימת שלו עד לאן הוא הגיע במילוי. ולכן, תא מספר 0 כאן נאותחל למה? ל-0 בהתחלה. למה ל-0? כי כשהחוט ה-N+1 ירצה להחליף את האדום הזה עם שורה מספר 0, הוא רוצה לדעת איפה, אז מתחילים למלא מכאן. אז נניח שהוא יחליף, אז עכשיו יש לי כאן אדום. מה קורה לבאונדרי לפט? הוא זז ל-1. למה? כי בפעם הבאה הוא רוצה למלא איפה? בתא מספר 2. אז תא מספר 0 כאן, גם הוא משוייך ל-0 הזה. תא מספר 1 כאן, משוייך לשורה מספר 2. בסדר? עכשיו שימו לב, 1, 2, 3, 4, 5 מערכים שבעצם אתה צריך רק להתייחס לתא אחד.
ברגע שהבנת איך אתה עובד עם המקום ה-I בכולם, אתה רק מכניס את זה ללולה. טוב, אז אוקיי, בוא נניח שכל ה-N חוטים יצאו לדרך, כל אחד מצא את המקום של הצבע שאותו הוא חיפש, ואז מגיע התור של החוט מספר N+1. מה החוט הזה עושה? הוא רץ על מערך התשובות, לוקח את כל התשובות האלה ועושה את ההחלפות. בעיקרון סיימנו. הבעיה עם זה שלא טיפלנו בלבנים. למה לא טיפלנו בלבנים? כי בעצם אף אחד לא חיפש לבנים. כולם חיפשו צבעים רגילים, והלבן נשאר איפה? נשאר במקום שלו. עכשיו יש בעיה. תוך כדי שאנחנו מחפשים, אני לא יכול להשאיר את הלבן במקומו. למה? כי אני רוצה לשים במקומו משהו אחר, נכון? ולכן מה עושים? כל פעם שאנחנו נתקלים בלבן, זורקים אותו לסוף. עכשיו למה לסוף? כי אני לא יודע כמה אדומים יהיו לי. אם הייתי יודע שבסך הכל יש לי 10 אדומים, אז מה הייתי עושה? כל לבן שאני נתקל בו, הייתי שם אותו במקום ה-11. מאחר ואני לא יודע, הכי טוב לשים אותם, מתחיל להימלא בסוף. ואז מצטבר, בסוף המערך, לבנים. אז מה אנחנו נראה? אנחנו נראה שבכל שורה יש לנו אותו צבע, אדום, ירוק, כחול, ולידם כאן לבנים. ומה שצריך לעשות ללבנים האלה, זה פשוט לקרב אותם לצד הזה, נכון? לסגור את כל החור הזה שנוצר ביניהם. בשביל זה, מה שאנחנו עושים, אנחנו יוצאים אין חוטים נוספים. למה אין חוטים נוספים? כי אנחנו רוצים חוט אחד שיסדר את הלבנים של השורה הראשונה. וחוט נוסף שיסדר את הלבנים של השורה השנייה ושל השורה השלישית עד הסוף. בסדר? אוקיי. בוא נגיד, אם הייתי מוציא את הלבנים מהחישוב, זאת שאלה שהופיעה ב-2009. בדיוק אותו דבר. עכשיו, אני טוען שכל עניין הלבנים לא מוסיף שום דבר, שום מורכבות לשאלה. למה? כי בסך הכל, נכון החוט מספר N+1 מה עושה? עושה את ההחלפות. אם הוא רואה שכולם שלחו לו -1, מה הוא מבין? מה התשובה -1 אומרת? לא מצאתי, נכון? בסדר. עכשיו, אם כולם לא מצאו, מה הוא מבין? שנגמר התהליך, נכון? אז מה עושים במקרה כזה? עושים אבורט לכל החוטים כדי לסיים. במקרה כזה, אחרי שאתה עושה אבורט, מה אתה אמור לעשות? להפעיל אין חוטים שיעשו את העבודה של הלבנים. ממש יש הפרדה ברורה בין האין חוטים האלה לבין אין החוטים האלה. עכשיו, זאת השאלה הכי קשה שניתנה אי פעם על חוטים. בסדר? אוקיי, אז בואו נלך ונסתכל... רגע, יש לי שאלה. כן. כאילו, למה לא הייתה נגיד אפשרות לעשות כאילו לספור בכל שורה כמה לבנים יש, ואז לשמור את זה באיזשהו מערך, ואז... כי את לא ראש צוות. לא, אני שואלת כאילו זה כאילו משהו הכרחי שם? שאלתי את השאלה הזאת. לא שמעתי. אני אמרתי משהו אחר, אבל עדיין. העניין הוא דיברנו על זה גם אתמול. מצד אחד, אם הוא לא היה אומר לך איך לפתור את זה, היית יכולה לבחור מה שאת רוצה, נכון? מצד שני, זה שהוא אומר לך איך לפתור את זה, עושה רושם שהוא קצת מגביל, אבל אני חושב שזה דווקא מקל, בגלל שהוא אומר לך גם מה הפתרון. כלומר, הקושי בשאלות האלה זה, אם הוא היה נותן את השאלה ואומר לכם תעשו מה שאתם רוצים, זה היה הרבה יותר קשה ממה שממש לכתוב לכם מה צריך לעשות. בגלל שכתוב מה צריך לעשות, אנחנו לא רוצים לחשוב על משהו אחר. לא בגלל שאנחנו לא רוצים, הוא לא רוצה שאנחנו נחשוב. אוקיי, אז בואו נראה מה רוצים בפתרון. יש להשתמש באלגוריתם שיש בו n+1 חוטים, כאן n הוא בעצם מספר הצבעים. אוקיי, אז הוא אומר צריך להגדיר שני מערכי עזר, הראשון זה left boundary והשני זה right boundary שמצביעים למקומות בשורה ה-I בהם ימוקמו labels צבעוני ולייבל לבן.
גבול שמאלי גדל מתחילת השורה, גבול ימני קטן כמובן באחד, בסדר? כי אנחנו ממלאים ככה כל פעם. ושני מערכים, row index ו-column index, שבהם זה מערכי תשובות, נכון? דיברנו עליהם. וכמובן שני מערכי אירועים מסוג auto reset event. טוב, אז לגבי הפתרון, כמו שאמרתי, אנחנו צריכים, דרך אגב, כמה פונקציות אנחנו צריכים לחוטים? בדרך כלל אנחנו כותבים פונקציה לכל חוט, נכון? כמה פונקציות אנחנו צריכים? יש לנו שתי n פלוס אחד חוטים. כמה פונקציות אני צריך? שימו לב. באותו מקרה שנותנים לכם 2 פלוס 1, נכון? אז אנחנו יודעים שיש לנו 3 חוטים, אז אנחנו בונים 3 פונקציות. פונקציה לכל חוט. מה שקורה כאן, אתה לא יכול לבנות שתי n פלוס 1 פונקציות. מה שאנחנו עושים בדרך כלל, לחוט הזה, שהוא בעצם המשותף, אנחנו בונים פונקציה. בסדר? במקרה שלנו, יש לי כאן n פלוס n. הם לא אותו דבר. כל ה-n חוטים האלה עושים עבודה דומה. כולם הולכים לחפש צבע. כולם עושים את אותה לוגיקה. ההבדל הוא שכל אחד מחפש צבע אחר, ולכן אני יכול לכתוב פונקציה אחת שתשרת את כולם. לגבי ה-n הזה, אותו דבר. כולם הולכים לסדר את הלבנים, ולכן הם עושים את אותה לוגיקה, ולכן אני יכול לכתוב כאן פונקציה אחת. הבעיה, כשכותבים פונקציות כאלה שאמורות להתאים ל-n חוטים, אנחנו צריכים לחשוב על הדבר הבא. יש פונקציה, ובתוך הפונקציה הזאת יש איזושהי לוגיקה. אם היינו מדברים על המקרה של ה-2 פלוס 1, אז מה אני יודע? שהפונקציה הזאת נכנס אליה אך ורק חוט אחד, ולכן נוח לי לחשוב על זה. הבעיה, כשאנחנו מדברים על המקרה השני, יש לי כאן n חוטים שנכנסים. איך אני צריך לחשוב על זה? אתה אמור לחשוב על זה ככה. ממש יש לך n תהליכים שמה עושים? מריצים את הדבר הזה במקביל. כאילו לקחו את הפונקציה הזאת ונכנסו שם n תהליכים וממש כולם מבצעים במקביל את הדברים. בסדר? לנו זה לא צריך להפריע. זה בעצם הניהול של מערכת ההפעלה או של הדוטנט במקרה הזה. מה הבעיה? הבעיה איך אני יכול לדעת איזה תהליך מהם עושה את העבודה כרגע. בסדר? במקרים כאלה אתה חייב שהפונקציה שלך תקבל פרמטר, והפרמטר הזה הוא בעצם זיהוי של החוט שכרגע מתבצע בתוכנית שלך. בסדר? בוא נראה איך זה עובד. האור הזה הוא בעצם מספר. במקרה שלנו, בוא נניח שהמספר הזה שווה 5. מה זה אומר? זה אומר חוט מספר 5 כרגע מבצע את התוכנית הזאת, נכון? עכשיו, איך זה עובד באמת? תוך כדי שהוא מבצע, נניח לקח לו מלא זמן, מה המערכת עושה? מפסיקה אותו. אז הוא מפסיק בנקודה הזאת. נניח שהיה לו משתנה x, הערך של המשתנה x3. המערכת הפסיקה אותו כדי שמה? כדי שתיתן לחוט אחר לפעול, נכון? אז היא נותנת לחוט מספר 7 לפעול. חוט מספר 7 מתחיל להתבצע, המערכת החליטה שהיא מפסיקה אותו כאן. קצת יותר מאוחר, נניח ה-x שלו שווה 4. אחרי זה המערכת החליטה שהיא נותנת ל-5 לפעול. היא מחזירה אותו לנקודה הזאת, והיא משחזרת כמובן את תמונת המצב. כלומר, חוזרים לכאן עם x שווה 3, וזה ממשיך את העבודה. אז בעצם, נכון שיש לי n חוטים, אבל ברגע נתון אני יכול לחשוב שרק חוט אחד עושה את העבודה, והמערכת כמובן עושה סוויץ' בין חוט אחד לאחר. אז כדי שנדע, בהינתן חוט מסוים, איזה צבע אני רוצה לחפש, אני רוצה לדעת מה מספר הצבע, מה מספר החוט. כי אם אני יודע שזה 5, אני יכול לגשת למערך הזה, לתא מספר 5, ולדעת שאנחנו מחפשים צהוב.
ואם המערכת תזוז ל7, אז אני ניגש לתא מספר 7, ואני יודע שאני מחפש למשל כחול או משהו כזה. אבל במקרים כאלה אנחנו חייבים פונקציה שמקבלת כפרמטר אובייקט, והאובייקט הזה יכול להיות כל דבר. במקרה שלנו אנחנו רוצים זיהוי של האובייקט, אז זה יהיה מספר. אוקיי. ההחלפת הצבעים, מתי תתבצע? רק אחרי שאני אמצא את הרוב אינדקס וקולום אינדקס? אחרי שאני אמצא את כל העין שלהם? זה לא התפקיד של הפונקציה הזאת. טוב, השאלה, אם אני... נכון זה הפונקציה הזאת, אבל השאלה אם אני עושה רק אחרי שאני אמצא את תמונה, או שכל פעם אני מחליף, ואז יש פה בעיה ש... התפקיד של הפונקציה, שזה בעצם של החוט, זה למצוא את הצבע הבא שלו, בסדר? מצאת צבע, מה הוא עושה? הוא נועל את עצמו. ממתין. עד שהחוט המחליף יעשה את ההחלפה, ואז מה הוא יעשה? הוא ישלח לו סיגנל ויגיד לו לך תביא עוד. בעצם החלפתי אחרי שהוא יסיים לשלוח לכולם. נכון. טוב. אוקיי. בוא נסתכל. כן, זה... איך בונים את הדלגה? מיד. אתה משתמש... איפה מוגדר? אתה דומה בשאלה? בסדר. טוב. מה? בשלב ראשון אני לא נכנס לפרטים, אני רק רוצה שנראה ממבט על כזה, מה בעצם, איך פתרו את השאלה, ובעיקר אני רוצה להבליט את הדברים שדיברתי עליהם כאן. אוקיי, אז קודם כל, יש לי כאן את כל המשתנים שדיברנו עליהם, בסדר? וכמובן התוכנית הזאת מתחילה כשמישהו לוחץ על סטארט, בסדר? אוקיי. כשמישהו לוחץ על סטארט, אני בעצם אמור לעשות את הדברים הבאים. קודם כל אני יוצר את ה-n+1 חוטים, נכון? אוקיי, אז בואו נסתכל במערך הזה. יש לי array threads שהתפקיד שלו זה ליצור לי n חוטים. עכשיו n חוטים כאן התפקיד שלהם זה למיין את הצבעים. בסדר? מתחת לזה יש לי עוד n חוטים שהתפקיד שלהם לסדר את הלבנים. אז כרגע יש לי 2 כפול n חוטים. את המערך הראשון של החוטים אנחנו מריצים בשלב ראשון. את המערך השני של החוטים אנחנו מריצים אחרי שהראשונים יסיימו את עבודתם. אם תסתכלו על הלולאה הזאת יוצרת n חוטים. עכשיו, מה אמרתי? כשיוצרים n חוטים, אנחנו רוצים לתת להם פונקציה. הפונקציה הזאת אמורה לקבל זיהוי של מי? זיהוי של מספר החוט. עכשיו, איך עושים את זה בדרך כלל? אם הפונקציה שלנו רגילה ולא מקבלת פרמטרים, אז אתם כותבים new thread, ואתם נותנים כאן את שם הפונקציה. נכון? לא, זה לא יכול להיות סטטי, זה יכול להיות כל דבר. עכשיו, יש דרך אחרת לכתוב את זה. אני עושה new thread. אתם יודעים איפה שאנחנו נותנים שם של פונקציה, זה לא יכול לבוא ככה. זה יותר מתאים אם אני עובד ב-C. אם אני נותן שם של פונקציה, אני חייב לעטוף את זה במה? בדלגט. ולכן מה אני צריך לתת כאן? ליצור דלגט, ולשים בתוך הדלגט הזה את שם הפונקציה. הדלגט מוגדר ב-C# בשם thread start. אז אני יכול לעשות new thread start ולתת לו את שם הפונקציה. עכשיו, עד גרסה מסוימת של .NET באמת היינו חייבים לעשות בצורה כזאת.
בשתי הגרסאות האחרונות אפשר כבר לכתוב ככה בלי לכתוב את השם של הטרד. אני משער שמה שקורה ברקע זה שהקומפיילר בונה את זה, בסדר? אוקיי. מה קורה אם אני רוצה פונקציה שמקבלת פרמטר, כמו בסגנון שלנו? אז אנחנו עושים new thread, אבל הפעם יש לנו דליגט שמתאים למה? למקרים כאלה. הדליגט הזה נקרא new, כמו שאתה כותב thread start, עכשיו זה נקרא parameterized thread start, בסדר? כלומר thread start עם פרמטר, ולכן אתה כותב parameterized thread start, ואתה נותן לו את השם של הפונקציה, וזה מה שאנחנו רוצים במקרה הזה. אז אם תסתכלו כאן בפתרון, יצרנו thread חדש, ואנחנו אמרנו לו, הטרד הזה אמור לעבוד עם מה? עם פונקציה שמקבלת פרמטר. עכשיו, סך הכל זה בגדר הצהרה. איפה השלב שבו אני קורא לפונקציה וממש מעביר את הפרמטר? הקריאה לפונקציה היא על ידי סטארט. ולכן, איפה שכותבים את הסטארט, מעבירים i, שה-i הזה אומר מיהו הפרמטר או מהו הפרמטר, ולכן במקרה שלנו זה עובר להיות אובייקט, ובתוך הפונקציה אנחנו עושים את הקאסטינג ומה שצריך. שימו לב למשל לטרד הזה, ה-common thread, מי זה? זה הפלוס אחד, נכון? הטרד ה-n פלוס אחד שהתפקיד שלו זה לעשות את ההחלפה, נכון? שימו לב, עשינו לו שם new, אבל לא פרמטרייז, למה? כי אנחנו יודעים בוודאות שמה? שרק חוט אחד נכנס לשם, אין כמה, ולכן אין צורך בזיהוי. עכשיו, יותר מזה, מתחת לזה, כשאני בא לעשות סטארט, אני לא צריך להעביר לו אינדקס, כי אני יודע שזה הוא. ולכן, זו דוגמה נוספת. אוקיי, אז בסך הכל, אם תסתכלו כאן, יצרנו מערך ראשון של חוטים, הרצנו אותם, וכאן יצרנו מערך נוסף של חוטים, ושלחתי אותו לפונקציה myFunction y. עכשיו שימו לב, המערך השני שיצרנו אותו זה סט החוטים שמותאם למי? לטיפול בלבנים, נכון? אבל לא עשינו עליהם סטארט, למה? למה לא עשו עליהם סטארט? כי אותם אנחנו מפעילים מתי? שאין הראשונים יסיימו את עבודתם, נכון? אוקיי, ולכן מה אתם מצפים? אתם מצפים מי אמור להפעיל את החוטים האלה? הקומון. באיזה שלב הקומון יפעיל אותם? אחרי שסיימנו. אחרי שסיימנו, כלומר באותה נקודה שבדרך כלל אנחנו עושים אבורט, נכון? כדי לסיים את התהליכים שרצים כרגע, אנחנו כביכול רוצים לסיים כל התוכנית, אז הוא נותן להם לפעול, עוד שנייה נראה את זה. אוקיי, אז בפונקציה הזאת בגדול, הכנו שתי n פלוס 1 חוטים, אבל מתוך השתי n פלוס 1 חוטים נתנו רק ל-n פלוס 1 להתחיל לרוץ, וה-n האחרים רק ממתינים. אוקיי, הנה הפונקציה הראשונה. אבל מה אפקשן קומון? סליחה? הטרד של כן. אפקשן קומון, הוא בעצם החוט האחד בעצם, נכון? נכון. אז למה אנחנו לא מפעילים אותו? גם אותו הפעלנו. למה לא? הנה, יש לו סתם. אוקיי. שימו לב לעוד משהו, זאת הפונקציה שכל ה-n חוטים הראשונים צריכים לבצע אותה. בעיקרון מה שהפונקציה הזאת עושה, אמורה לרכז, כן? את כל הלבלים מצבע מסוים בשורה מסוימת. כרגע לא מעניין אותי הלוגיקה בפנים, רק חשוב לי שנסתכל על הפונקציה מבחוץ. אז הפונקציה מקבלת כאן אובייקט, ה-OBG הזה זה בעצם מספר i שנשלח מכאן. הדבר הזה הוא בעצם זה. בסדר? ולכן אנחנו צריכים לעשות קאסטינג, ואני מניח שאתם רואים את זה בתוך הפונקציה. אוקיי, אז אין חוטים מריצים את הפונקציה הזאת. הריצו אותה פעם אחת, כל אחד יש לו תשובה, התשובות נכתבות בתוך ה-row index. וכל אחד מה עושה לעצמו? שני דברים. אחד, שולח ל-common thread, אני סיימתי, ומכניס את עצמו למצב של נעילה, כדי שה-common ישלח לו חזרה.
אוקיי, בואו נלך לקומון. פונקציית הקומון בעצם רצה על כל התשובות של כולם ועושה את ההחלפות הדרושות. אחרי שסיימנו, שוב פעם חוזרים, אומרים להם לכו תביאו עוד, ושוב פעם הקומון הולך ועושה את ההחלפות. מתישהו, הקומון מחליט שזהו די, סיימנו את העבודה. אז מה הוא עושה? מה העלולה הזאת עושה? עושה אבורט למי? לכל n החוטים הראשונים, נכון? שימו לב, כתוב שמה eretred I נקודה אבורט. בוודאי שסביב זה יש תנאי שאומר שכנראה לאף אחד אין יותר מה לתת, כלומר כולם סיימו את העבודה, אני אמור לעשות אבורט. אילו היינו מסתפקים רק בשתי השורות האלה, התוכנית בעצם הייתה נגמרת. וזאת השאלה משנת 2009 עד כאן. מה השלב הבא? הוא אומר, אוקיי, אם כולם סיימו, ואם הפסקתי את כולם, עכשיו בוא ניתן למי? ללבנים להתחיל לפעול. ולכן מה שהוא עשה, הוא עשה לולאה, שבעצם עושה eretred white במקום ה-i.start, ועכשיו אין חוטים יוצאים לדרך, ומתחילים לפעול, אבל מן הסתם הם פועלים על פונקציה אחרת, שקראנו לה myFunctionWhite. תסתכלו למטה, יש לכם כאן את myFunctionWhite, ובעצם היא מקבלת אובייקט, שזה מספר החוט, וכאן בעצם מסדרים את כל הלבנים. בסדר? אוקיי, זה מבחינת העבודה של החוטים. בסדר? היה לי n פלוס 1 פלוס n, זו האינטראקציה ביניהם. בסדר? תכף ניכנס לעוד פרטים, אבל כרגע זה כל מה שקשור בטרדים. שאלות? כן. מה הייתה השאלה? כאן? תגיד לי אתה. מה הברק הזה עושה? מוציא אותך מהלולה. של הקומון. זה אומר הקומון יסתיים, נכון? למה אתה חושב שהקומון יסתיים? כנראה שלא צריך אותו יותר. שים לב. ברגע שחוט מתלבש על השורה הראשונה של הלבנים, מה הוא צריך לעשות? להזיז את הלבנים שמאלה, נכון? מי שעושה את העבודה הזאת, זה לא הקומון, זה החוט עצמו. אין כאן, תקשיב, אין כאן עבודת חיפוש. אוקיי, בוא נגיד, אם הוא היה רוצה להקשות עוד קצת, מה הוא היה יכול להגיד? כל אחד מהחוטים הנוספים שמחפשים את הלבנים עושים עבודת חיפוש, ויש לנו קומון נוסף, שמה התפקיד שלו? רק להזיז את הלבן ממקום למקום, נכון? ואז היה לי פעמיים קומון, אבל הוא לא עשה את זה. זה אומר, הוא עושה ברק כדי לסיים את הקומון רגיל, וכל אחד מהלבנים עושה את העבודה עד הסוף. כלומר, הוא אמור למצוא את הלבן, והוא אמור גם לשים אותו במקום שלו. זה סוג של גם חיפוש והחלפה ביחד. אחרת הוא לא היה צריך לעשות ברק, או שהוא היה צריך